שלום חברים, היום אנחנו בעוד סרטון פיפא. היום אנחנו בקריירה, אז בואו נתחיל. אנחנו בקריירה עם טופים. אנחנו בקריירה עם פריז סן ג'רמן. טוב, בואו נעבור לקריירה. זה יהיה המאמן. כן, ככה יהיה. אנחנו פה. אנחנו עם פריז. אני לא אוהב שום קבוצה בליגה הצרפתית, לדעתי את זה אתם כבר יודעים. אם אתם כבר הגעתם עד לפה, תירשמו לערוץ ותיתנו בלייק. טוב, אז כך, זה בינתיים איך שהולך להיות הסרטון. מי שבאמת רוצה שאני אעשה קריירה עם קבוצה ישראלית, אני אעשה בשמחה גדולה. מי ששואל איך אתה תעשה קריירה עם קבוצה ישראלית, אז מי שלא ראה, יש לי סרטון שבו אני מדריך אתכם לעשות את הקבוצות הישראליות. אז באמת לכו תראו, תעשו, תירשמו בתגובות. מה זה תירשמו בתגובות? תירשמו בתגובות. שלום איתן, עשיתי את זה וזהו. כמובן שתהנו. הוא יהיה לה שוער. עכשיו חסר לנו רק מיד. אוקיי, בואו נבדוק מי אנחנו רוצים. אנחנו רוצים אותו. יס. ויאללה. טוב, ככה תראו, זה הרכב בקטנה, יש מלא שחקנים פה כאן. נו מנדז חייב להכניס, וגם את קימפמבה חייב להכניס במקומו. אנסנסיו ישחק במקום קולומני, אמבפה במקום קולומני כמובן, ופה כאן נחליף. ואני גם רוצה שנונו מנדז ישחק במקום הרננדס, ואותו אני מוציא ומכניס את מי יש לנו פה. נכניס את סולר, ואת חכימי אני לא רוצה אותו בקבוצה. בן אדם שלא אוהב את ישראל כל כך, לא חייב להיות איתנו, לא צריך להיות איתנו. אז זה הקבוצה, ואנחנו בינתיים מתחילים. אז חברים, היום אנחנו עושים קריירה. אתם כבר יודעים את הקריירה שאנחנו עושים והכל. אז מה אתם אומרים? מה יותר שווה, פיפא 24 או פיפא 23? אני אשחק פה משחק אחד וגם לא את כולו. בואו נגיד אם זה החודש הראשון, אז אנחנו היום נסיים עד החודש הזה, עד ה-30 בספטמבר. אנחנו נעשה את המשחק נגד דורטמונד. טוב, בינתיים הוא מעביר את הימים. אנחנו נלך על הכי יקר, וזה זה, למרות שזה כאילו די קבוצות גרועות, אבל עדיין בואו נלך עליו. אנחנו נשחק נגד דורטמונד, כמו שאמרתי. בואו נראה את התוצאות של המשחקים. נגד אתלטיקו בלבאו ניצחנו, נגד אינטר הפסדנו להם, נגד מילאן ניצחנו, ונגד הקבוצה הזאת, אני לא יודע איך קוראים לה, אל תכעסו עליי, הפסדנו להם. אוקיי, עכשיו אנחנו במשחק, עוד משחק חשוב, נגד לורין אם אני לא טועה, ואנחנו מנצחים, ועוד פעם את הקבוצה הזאת שאז ניצחה אותנו. בואו נראה, עוד פעם מנצחת אותנו 1-0, ונגד לנס בבית אם אני לא טועה, ניצחנו. ועכשיו אותם, אני לא יודע איך קוראים להם, ניצחנו גם. ואת ניס אנחנו גם ניצחנו. ועכשיו את המשחק נגד ברוסיה דורטמונד. כמו שאמרתי, אנחנו רק רוצים פה לראות איך ההרכב, איך הכל, אנחנו לא נעשה את כל המשחק. אם אתם רוצים שנעשה משחק, זה יהיה נגד הקבוצה הזאת.
בואו נראה. קודם כל, מי שרצה לראות, זה הבית שלנו. עכשיו ככה, הרכב שלנו, אני רואה לא מי יודע מה כל כך עלה בלבלים. אוקיי, בינתיים אני רואה שמבאפה שחקן טוב, דמבלה, אנסנסיו, סולר, מרקיניוס, מנדס, דונרומה. יש לנו פה שחקנים טובים. אנחנו נעשה קוויקסל למשחק הזה. אוקיי, ככה אני רוצה שנעלה. הנה, קוויקס אין, ואנחנו מנצחים עם סולר ואמבאפה. כל הכבוד לנו. הנה זה. עכשיו אנחנו הולכים לעשות משחק. אוקיי, לא כמשחק נגד מרסיי. נגד הקבוצה הבאה. למה שולחים פה מלא הודעות? אוקיי, חברים. נבחרת איטליה רוצה אותנו. אתם יודעים מה? אני בינתיים לא יאשר לה. אני עדיין לא יאשר לה. אני אתן לכם להחליט האם אנחנו רוצים או לא רוצים. וגם להם נעשה גם קוויקסל. ואנחנו מנצחים עם סולר וסולר כבש צמד. והנה המשחק שבו אני כן יכול לשחק, ככה אפשר להגיד. זה יהיה המשחק האחרון לפרק. פרק הבא יתחיל מניוקאסל. טוב, בינתיים בואו נתחיל במשחק. הנה אנסנסיו, או שזה היה סולר, כי אנחנו בלבן, הם באדום. בואו נתחיל. מי שלא יודע, זה על לג'נדרי. אנחנו פה משחקים על לג'נדרי. אוקיי. מה אתם חושבים? מכבי תל אביב בינתיים כנראה תעלה לשלב הבא, לפלייאוף של הקונפרנס. אבל מה אתם אומרים? מכבי חיפה יכולה אולי ללכת לפלייאוף של הקונפרנס ליגה, כאילו, מהליגה האירופית לקונפרנס, או שהיא תעלה לאירופה, אני לא יודע. אני אתן לכם לנחש. בינתיים רוב הסיכויים אומרים שמכבי תל אביב מנצחת ועולה. תסלחו לי על הרעש ברקע, זה השכנים. אוקיי, הנה זה. חברים, כמו שאני אומר לכם, לא נעשה את כל המשחק. נעשה עד הגול הראשון. השכנים ממש מציקים. הם לא יודעים שאנחנו עושים סרטונים פה? הופה. קיליאן אמבאפה. בוא נבדוק מה הוא יעשה, אמבאפה הוא תמיד פלאים לקבוצה. אבל הוא עכשיו לא עושה את הפלאים שהוא יודע. אוקיי, בואו נבדוק מה יצא פה. אולי יהיה פה חטיפת כדור. אוקיי, לא יהיה פה בינתיים. אולי עכשיו גם לא. להזכיר לכם, אנחנו בלג'נדרי. אני יודע שיש גם אולטימייט, אבל אני משחק על לג'נדרי. וופה, זאת הייתה בעיטה קרובה. טוב, אנחנו כבר חייבים להפקיע. הנה. אני מאמין שעכשיו זה יבוא. תסתכלו. אני מאמין שעכשיו נפקיע גול. אם דמבלה היה קצת יותר מהיר, היינו מפקיעים, אבל הנה אמבאפה מהיר מאוד. סליחה, זה לא אמבאפה. מה הוא עושה? וופה, לא יאמן. וופה, גם לא עובד. אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, פה כאן הוא חוטף לנו את הכדור. פה כאן אנחנו חטפנו, העברנו אליו.
הוא יעביר אליו. הנה קיליאן אמבפה, לא יחמיץ, יפקיע, לא יפקיע, אוקיי. בעיטה לא טובה. אמבפה, אנסנסיו, איזה החמצה. איי. טוב חבר'ה, בואו נמשיך במשחק. אם כבר הגעתם עד לפה, לא לשכוח להירשם לערוץ ולתת לייק. כבר פה מחצית, ועדיין שום קבוצה לא הפקיעה גולים. אנחנו נצטרך לעשות לזה קוויקסל, ואנחנו מסיימים תיקו עם סולר ואמבפה. אוקיי, תיקו חברים. טוב חבר'ה, פה נגמר הסרטון. תרשמו לערוץ, יאללה ביי.